שכדי להגיע לשכל המתנה, צריך לחקור משהו מאוד חכם על הסיפור. נניח. יש עוד שיטה אחרת? תראה, קודם כל, המוסייב הוא שאל שאלה. הוא, אני אחזור על מה שהוא שאל, הוא אומר ככה, שאני טוען שכדי להגיע לשכל הנקנה, יש דבר כזה קוראים לו שכל הנקנה, את צריך לחקור משהו מההתחלה ועד הסוף. אז הוא שואל אם יש עוד שיטה אחרת כדי להגיע לאותו שכל הנקנה, נכון? אז קודם כל בוא נתחיל ברמת העובדות. המושג השכל הנקנה זה מושג שאני קראתי אותו ברבי נחמן. רבי נחמן בספר כתב, אם בן אדם משיג את כל מה שיש בעד אנושי להשיג, והוא מוציא את שכלו מכוח אל הפועל, אז הוא מקבל את השכל הנקנה. זאת אומרת, בספר עצמו כתוב שכדי להגיע לשכל הנקנה, אתה צריך להוציא את שכלך מכוח אל הפועל. אז מה השאלה בעצם? אם יש אפשרות להגיע, לא דרך חקירה, דרך משהו אחר. חקירה רוחבית. זאת אומרת, אם אני לא רוצה להיות שען עד הסוף, כמו שאתה אומר, אוקיי. אז אני רוצה להיות את כל המקצועות בעולם. בסדר, גם בסדר. אפשר, רוחבי גם בסדר. הוא שואל אם אפשר במקום לחסוך את החפירה לעומק, לעשות חפירה לרוחב. חקירה לרוחב. תשובה, כן. העיקר שתגיע לקצה של משהו. אפשר שלב? מה? מה שאתה רוצה, תקשיב. אתה בסוף צריך להגיע לקצה כלשהו. לא משנה איזה קצה. רק תגיע לאיזה קצה ותראה מה יש בסוף. עכשיו, למה שאלת את זה? אבל מה זה, מה... למה שאלת? לא, זה לא סתם שאלת. למה שאלתי? למה שאלת? מה לך ולשכל אני אקנה? מה אכפת לך ממנו בכלל? מה אכפת לי? אכפת לי, קודם כל. זה אנחנו יודעים. ולמה אכפת לך? למה אכפת לי? כי אני רוצה לדעת מה? איך? למה? כמה? רוצה לדעת. עכשיו, המושג הזה, השכל אני אקנה, אתה נתקלת בו אצלי פעם ראשונה או שאתה מכיר אותו? לא, אני מכיר אותו. איפה? מאותו מקום שאני מכיר אותו? מאותו מקום שאני מכיר אותו. אוקיי, ו? ומה לא סיפק אותך שם, ששאלת אותי? האמת היא שאני מתבונן על עצמי ועל החיים שלי. אוקיי. שעברתי עד עכשיו. כאילו מצאתי הרבה קווים מקבילים למה שאתה אומר. אוקיי. ואני חושב שאפשר לשוט לכל הכיוונים. ואת פשוט צריך לייצור לשוט לכל הכיוונים. מה זאת אומרת לשוט לכל הכיוונים? לשוט לכל הכיוונים. זאת אומרת, אם אני רוצה לחקור משהו עד הסוף, אני אקח משהו ואני אחקור אותו עד הסוף. אם אני לא רוצה לחקור אותו עד הסוף, אני לא אחקור אותו עד הסוף. לחקור כמה דברים, למה אתה רוצה לחקור משהו? לא, רגע, אל תסתבך, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה, אוקיי? הוא אמר משהו פשוט, קודם כל מבחינת ניתוח, הוא אמר, אתה טוען שכדי להשיג X צריך דרך Y, האם דרך Y היא מחויבת או אפשרית? זה בעצם עוד השאלה. הוא אמר, האם כדי להשיג את השכל הנקנה, האם בשביל זה צריך לחקור עד הסוף? שכל הנקנה זה מושג פילוסופי. הוא שואל, האם כדי להשיג את הדבר הזה צריך? הוא יגדיר, עכשיו ברמה ההגיונית, אתה שואל, האם כדי להשיג X צריך לעשות, ללכת דווקא בדרך מסוימת? איך יודעים את התשובה לשאלה? איך יודעים תשובה מוחלטת לשאלה? מאוד פשוט, מבררים מהו אותו X. ואם נבין מהו אותו X, אז נדע האם חייב לעבוד מפה או לא חייב לעבוד מפה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? שאני צריך לדעת מה זה בכלל השכל הנקנה. נכון, ואם לא, אז הכל בלבולי מוח, כי יכול להיות שאני אגיד לך כן, אגיד לי לא, אגיד לו אולי, בטוח, לא בטוח. אז מה אתה אומר? כאילו כל פעם שיש נגיד מלמר, האם אני חייב לעשות את זה בשביל זה? קודם כל תבין מה אתה רוצה, ואז נבדוק אם אתה חייב או לא חייב. יפה. אז מה זה שכל הנקנה בעיניך? מה אתה מבין? מה אני מבין? שכל הנקנה זה השלמה של השכל. בתכל'ס זה השכל האורגינל שאני לא צריך לקבל. אוקיי. אבל רבי נחמן שם כתב משהו ספציפי. רבי נחמן כתב מה זה שכל הנקנה. שאתה יודע הרבה דברים בידיעה אחת. אבל הוא הגדיר מה זה. הוא לא, הוא הגדיר, יש הגדרה מדויקת למה שהוא הגדיר. רבי נחמן אמר, שכל הנקנה נקרא כשיודע הרבה ידיעות, או את כל הידיעות, בידיעה אחת. מה זה אומר? שהוא יודע את הדבר הראשון בעצם, הוא יודע את המחויב. אוקיי, אז מה ההיגיון אומר? שאיפה הראשון הזה נמצא? בעומק. למה? כי הוא ראשון. ולא משנה, בגובה, זה בעומק, בגובה זה אותו דבר. זה אותו דבר, אבל הוא נמצא בקצה. לא משנה איפה, רק... בקצה.
בקצה. למה זה אומר את זה? מה אתה חושב? איפה נמצא הראשון? המהות, איפה היא נמצאת? בקצה של משהו. אני מדבר על המהות כאילו שזה הבסיס לדבר. נכון. אולי כשלהגיע למה צריך להוריד דברים ולא להוסיף דברים. אותו דבר, לא משנה. כל מה שהנושא היה, האם אפשר לחקור לרוחב או שצריך להיכנס לעומק. אז אם אתה מבין ששכל הנקנה פירושו לגלות את הראשון, או לגלות את האחרון, שזה אותו דבר, לגלות מה קורה בסוף, זה כמו לשאול מה התכלית מההתחלה, זה אותו דבר, אז אתה רואה שפעם אחת תעלת תסיים עד הסוף, או שתחזור עד ההתחלה, או שתעמיס עד הסוף, או שתוריד עד, לא משנה, אבל תגיע לסוף כלשהו. אם החלטת לרוחב, אז לרוחב, ואיך אתה לא, מה שאתה רוצה, אבל מה שאני בעצם בא לומר, שיש לך התלבטות אם חייב משהו או לא, פשוט תבדוק מה זה המשהו. הגיוני? כן. אוקיי. שאלות על הנושא הזה? מה? איך לשאלות על הנושא? אני נראה לי שפספסתי משהו כזה. מה פספסת? מה? זה היה נשמע לי מאוד מובן. השאלה על התשובה? שהוא צריך לדעת מה האנשהו, אז הגיוני. לא, הוא בהתחלה שאל שאלה, האם כדי להשיג X, בהכרח צריך לעבור בדרך מסוימת. אז אני אמרתי לו שכדי שהוא יוכל להיות בטוח מה התשובה, הוא צריך לברר מה זה ה-X הזה. ואז הוא ידע? לא, אבל אז הוא אולי הוא ידע, אולי הוא לא ידע. אבל אם הוא לא מבין מה ה-X, אז כל מה שאני אגיד לו זה רק תיאוריות. זאת אומרת שמה שאמרת שהוא בעצם לא מבין מה זה עשה? אני יכול להגיד לו מה שאני חושב, על הנושא. אבל אם הוא לא יבין מה הוא חושב שזה נקרא שכל הנקנה, אז זה לא משנה מה אני אגיד לו מה צריך לעשות. זה כמו נגיד, אנשים כל הזמן מתווכחים, איך להיות מאושר? אבל אף אחד עוד לא סגור, מה זה בדיוק המאושר הזה? מה קורה שם בדיוק? זה כמו שאמרת, אבל אמרת גם פעם, שבן אדם יכול ללכת בכיוון מסוים, ללכת הרבה הרבה, עד שהוא לא מגיע, הוא לא יודע בכלל אם הוא הלך לכיוון הנכון. זה משהו שאתה אומר הרבה בפייסבוק. נכון. נכון? אנשים כל הזמן מתווכחים על כל מיני נושאים, אבל לא ברור להם לאיפה בכלל הם רוצים להגיע בסוף, מה יש בסוף. נגיד מי שאומרת, אם מורה רוחני הוא, נגיד, פוגע באחרים, זה בדיוק הבעיה בהקשר, אז אתה לא יכול ללמוד ממנו. ללמוד ממנו מה? אתה יודע מה אתה צריך ללמוד בסוף? מה אתה יודע מה יש בסוף? עכשיו, אני אומר, אני יודע שאני מחפש את הטוב, אולי אתה מחפש את הרע. אתה יודע שכרגע נראה לך שאתה מחפש להרגיש טוב, אולי אתה כל כך רוצה להרגיש רע, שאתה גורם לעצמך לחשוב שאתה רוצה להרגיש טוב. יכול להיות שאתה כל כך רוצה להרגיש רע, עד כדי כך שבגלל זה אתה מפמפם לעצמך בראש, אתה רוצה להרגיש טוב, כי זה מה שגורם לך להרגיש רע. אני לא מנתם, אתה אומר שהשכל הנקנה זה שכל... אני טוען דבר פשוט, שכל הוויכוחים... לא מתווכחים. אתה לא מתווכח, אתה מתווכח איתי עכשיו. תקשיב. אז אני נותן כבר את התשובה, תקשיב, אני מנסה להעביר מסר. המסר אומר שכל הוויכוחים על מה הדרך הנכונה, יחסכו... עכשיו, זה לא רק שבן אדם מתווכח עם השני, הוא גם מתווכח עם עצמו, כי גם עם עצמו הוא לא בטוח מה הדרך. אם הוא בטוח מה הדרך, למה אתה לא הולך בה? אם מישהו בטוח זאת הדרך, אז לך בה, סיים, למה אתה נתקעת פה? סיים את הדרך. ואני אומר, לא, אולי צריך משהו אחר לעשות. עכשיו, למה בן אדם לא בטוח מה הדרך? כי הוא לא בטוח לאיפה הוא רוצה להגיע. אם הוא היה יודע, זה מה שאני רוצה, אז זה מה שאני עושה, אבל הוא לא בטוח מה הוא רוצה להגיע. שזה בעצם מה שאמרת לו, אתה צריך לדעת מה ה-X בשביל... נכון, עכשיו הוא, זה רק דוגמה. בוא נחליף, במקום המילה השכל הנקנה, נחליף אושר. נחליף שמחה. נחליף כל דבר, זה לא משנה מה שרוצים. עכשיו הוא אומר, האם אני חייב X או Y? אז אנשים מתווכחים, ככה, ככה, לא נכון, כן נכון, כן נכון, לא נכון. אבל האם בכלל אתה יודע בדיוק מה זה להיות מאושר? אתה כבר יודע מה זה? ואם ניתן לך את זה, תהיה מאושר באמת? ואנחנו אמורים לדעת, זאת אומרת... כדאי לדעת, תראי, כדאי לדעת, אם אתה לא יודע, כדאי שתדע שאתה לא יודע. זה גם כן... וזה נראה לי המקסימום. כן, תראי, אם בן אדם מחפש את עצמו והוא לא מוצא, אז מה ההיגיון אומר? תחזור לנקודת התחלה, תבדוק לאיפה אתה רוצה להגיע. לא? אם בן אדם מחפש את עצמו ולא מוצא, אז אני טוען שזה בגלל שהוא לא יודע איפה הוא רוצה, הוא עוד לא החליט מה הוא רוצה, מה אתה רוצה? רק טוב, רק רע. גם רע, גם טוב, מה אתה רוצה? אנשים לא סגורים על הסוף, לכן הם מתלבטים בדרך כל הזמן. יש לך איזה בשורה? אה? יש לי בשורה. הבשורה אומרת שתחזרי לנקודת ההתחלה. הבשורה אומרת ש...
שתחזרי לנקודת ההתחלה, ומה שאת מחפשת זה את מה שאמרת עכשיו, ולגלות מה את מחפשת, זה מה שאת מחפשת. אם תביני מה את מחפשת, סיימת את החיפוש. רק תביני מה חיפשת. זהו. אם תביני מה רצית, קיבלת. זה העמידה בעצם. כן, לא משנה. אני היום בא להגיד, תמיד תחזור להתחלה. מה אני באמת רוצה? שמה, שמה. מה אני מחפש? מה מניע אותי? למה אני מחפש בכלל? שמה, בנקודת ההתחלה, אני מצאת התשובה לכל הסיפור. טוב, מה? אתה רוצה להרחיב את זה? על מה אתה רוצה שנרחיב? על נקודת ההתחלה? מה להרחיב עליה? מה אני רוצה? אני עכשיו מניח יש לי רצון, ואני לא מרגיש עליו שם, יש לי תחושת רצון שאני רוצה משהו. אני לא יודע מה אני רוצה. אתה לא יודע מה אתה רוצה? לא, אני מדבר על איך לחקוב את זה, איך להגיע לי... תשמע את כל הדברים, הנה, היא עוזרת לך. מה? תיקח את זה. אני רוצה הכל, יש פה איזה 15 אלף דברים שלך. לא משנה, קח את זה, 15 אלף דברים, יש לך 20 שנה. זה דוק, בגלל זה... הוא לא יוצא להספיק הכל, מה עם האופציה להתאבד? מה אם הוא רוצה להרביץ לעצמו? מה אם הוא רוצה להיות נכה? אולי זה מה שהוא רוצה. שתים לדבר אחד. סמים קשים. כל החמאסים התחילים לדבר שישי שהוא לא קמר את השיחה. מה אתה אומר? תבור דבר דבר. אם הוא יגמור את השיחה של יום שישי, עד לא יהיו 15,000. הוא מנסה להוציא ממנו את השיחה. אני מנסה להוציא. זה גם הדרך. אני מנסה להוציא. טוב, נניח שלא.